בסרטון זה נכיר את התוסף לדפדפן כרום שנקרא לכבות את האורות. התוסף הזה מאפשר לכם להחשיך את המסך כאשר אתם מקרינים סרטון מכל אתר שהוא ובעיקר מיוטיוב. אז בואו נראה דוגמה. קודם כל אני מציג פה סרטון כלשהו מיוטיוב, הוא לא כל כך זורם בגלל שאני מקליט ומשדר בו זמני וזה נראה קצת בדיליי, אבל שימו לב שהמסך מסביב של יוטיוב נעלם. אם אני אכבה את ה... או אדיק את האורות יותר נכון, אז המסך הרגיל של יוטיוב תכף יחזור. אוקיי, אז בואו נראה כיצד אנחנו יוצרים זאת. נתחיל. אני מתחיל בהתקנת התוסף. אני לוחץ בשורת הסימניות על אפליקציות, אני לוחץ על חנות אינטרנט, ואני מקליד בתיבת החיפוש בעברית לכבות את האורות. זה התוסף. אני לוחץ על הוסף לכרום ולוחץ על הוסף את התוסף. כאשר סיימתי להתקין אני יכול לסגור את החלון שנפתח לי כאן, ואני יכול לסגור גם את החלון הבא, ואני רוצה להגדיר כרגע את ההגדרות של התוסף שלי. אני שם את הסמן על התוסף שהותקן על הדפדפן, לוחץ עליו לחיצה ימנית בעכבר ואפשרויות. ישנן אפשרויות מרובות לתוסף הזה, אנחנו נעבור על חלק מהאפשרויות. אני כרגע נמצא ביסודות. ביסודות אני יכול להגדיר האם אני רוצה לטשטש את שאר המסך, לאיזה צבע לטשטש אותו, ובאיזו רמת אטימות. בואו נראה את הדוגמה הקיימת כרגע. טשטוש לשחור, רמת אטימות 80%. אני אפתח בלשונית החדשה סרטון כלשהו מיוטיוב. לחצתי על סרטון כלשהו. הסרטון מתחיל לעבוד. כאשר אני לוחץ על סמל המנורה, שימו לב שהמסך החשיך, הוא לא החשיך לגמרי, ואנחנו יכולים לראות את הסרט יותר ברור על גבי המסך. אני אעצור את הסרט, מחזור בחזרה אל ההגדרות. בואו ניקח את הגדרת הקצה, נעביר את האטימות לכיוון ה-93% למשל. אני אחזור ליוטיוב, נרענן את המסך. שימו לב שהסרט עכשיו יותר ברור, יושב על הרקע המוקהה, ועדיין אני יכול לראות מה נמצא כאן מסביב. כדי להפסיק את ה... להדליק את האורות בעצם, אני לוחץ לחיצה אחת על הרקע, והאור נדלק. אני חוזר בחזרה אל ההגדרות. אני יכול לשנות את הצבע כאמור, לא לצבע שחור, אלא לצבע אחר. אני יכול להחליט שהמעבר יהיה לינארי מצבע A לצבע B, וגם שם אני יכול לקבוע את מידת השקיפות. אני יכול להחליט שברקע תופיע איזושהי תמונה. לדוגמה, נגיד התמונה הזאת היא הרקע של המסך, ועכשיו סרט היוטיוב שלי יופיע על רקע של וילון. אם אתם רוצים, אתם יכולים להדביק כאן גם קישור לכל תמונה אחרת שתבחרו, או לבחור מתוך המאגר של התמונות. ישנם גם רקעים דינמיים, לדוגמה אתם רוצים אקווריום. אם אני נחץ על הצג יותר, אז אני יכול לבחור פה לדוגמה עשן. אני יכול להחליט שהאימור מתבצע באופן אוטומטי, כלומר כאשר אני נכנס ליוטיוב ומפעיל סרטון, הרקע יתעמם באופן אוטומטי ואני לא אצטרך ללחוץ על סמל המנורה. ואותו דבר לגבי חזרה למצב מואר, אני יכול לסמן פה הער בחזרה, לאחר למשל שנייה מסיום הסרט. בתחתית המסך אני יכול להחליט איזה מידע נוסף לא יומעם חוץ מהסרט. לדוגמה, אני רוצה שתיאור הסרט יישאר חשוף ולא יומעם. בואו נראה את זה כדוגמה. שימו לב, הסרט מופיע, הרקע הוא רקע דינמי של עשן, ולמטה מופיע תיאור הסרט ועדיין ניתן לקרוא אותו והוא לא יומעם. דברים נוספים שניתן להגדיר כאן, לדוגמה, הם אפקטים חזותיים. אני רוצה שמסביב לסרט יופיע איזשהו צבע אחיד שיעיר אותו ויבליט אותו. אז אני יכול לבחור כאן, אראה לך את השפעת תאורת אווירת משחק הווידאו הנוכחי, ואני בוחר בצבע יחיד, או אני רוצה ארבעה צבעים, בכל דופן, בכל פאה יהיה צבע אחר. אני יכול לקבוע את רדיוס הטשטוש ואת גודל ההילה שתופיע מסביב לסרט, ובואו נראה איך זה נראה כרגע. אז כרגע מסביב לסרט יש הילה בצבע התכלת שמאירה את הסרטים שלי.
כאשר החלטתי שאלה ההגדרות, אני יכול פשוט לסגור את החלון של האפשרויות, וכעת בכל פעם שאני אגיע לסרט ואני אפעיל אותו, ההגדרות האלה ייכנסו לתוקף. שימו לב, היות והתקנתם את התוסף על שמכם בדפדפן, אוקיי, כרגע הדפדפן שלי מחובר על שם בוב ספוג, זה אומר שבכל מחשב שאליו אני אגיע ואני אתחבר עם המשתמש שלי, אוטומטית ההגדרות האלה יופעלו, כך שגם אם הגדרתי את זה בבית והגעתי לכיתה, ובכיתה אני מקרין על המחשב שלי סרט מיוטיוב, בתנאי שהתחברתי כמובן בדפדפן לפני כן עם שם המשתמש שלי, ההגדרות האלה ייכנסו לתוקף, כך שכל הסרטים בכיתה תמיד יוצגו באווירה הזו.